מתוך לעבור את הקיר. חנה אוסלם והראל ליסמן, בבקשה. עוד רגע מבול לשטוף פה את הכל, יש לי סיכוי להינצל, את עוד תראי אני יכול. מערבולות ייאוש וסלע של תקווה, האם אדע אי פעם מה זאת אהבה? הלב שלי נשרף בלהבה, נזרק על המצולות בים שלא נרגע. תראי איך את טובעת, תראי אני תובע את התפילות שלנו, אין מי ששומע. מי יציל אותי? מי יישא אותי? מי ישמע קולי? ענני. מי יציל אותי? מי יישא אותי? מי ישמע קולי? ענני. לבד בים סוער בין נחשולים מטלטלים, הם מתרסקים עליי עכשיו כמו על שובר גלים, כמעט בלי נשימה ובלי אוויר וגוף. אני שוקעת לעיתי אבל רוצה לצוף, וגם אתה אי שם בים כל הבדידות, מרגיש כל כך בשפל, בשיא של הגאות. תראה אני טובעת, תראה אתה תובע את התפילות שלנו, אין מי ששומע. מי יציל אותי? מי יישא אותי? מי ישמע קולי? ענני. מי יציל אותי? מי יישא אותי? מי ישמע קולי? ענני. אתה חושב שטובע יכול להציל טובעת? וטובעת, טובעת יכולה להציל טובע? מי יציל אותי? מי יישא אותי? מי ישמע קולי? ענני. מי יציל אותי? מי יישא אותי? מי ישמע קולי? ענני. לפני חצי שנה ירדה ההצגה לעבור את הקיר מבית לסין. מי היה מאמין שהיום המילים יקבלו משמעות כל כך שלמה? תודה.